מרגיש כמו מפקח, אך אני בעיר מושל. יש לי תיאטרון פתוח עם מסך שלא נופל. יש גברוש כמה טוב, אין שום פחד ברחוב, כי אני תמיד קרוב. אפונין, ביתם של תנרדיה, היא כבר בחורה בשלה. אני נזכרת, כוזת, איך ייתכן? הרי גדלנו יחד, איך השתניתי? כן. מריוס, למה חזרת? מי זאת הנערה? לרגע כבר חשבתי שמשהו קרה. איזו נערה יפה, יש כמוה בכיכר. אפונין, חפשי אותה, מה תיתן לי? כל דבר. אתה נרגש עכשיו, מה היא חוללה בך שאתה נרעש עכשיו? לא רוצה את כספך. אפונין, למעני, אך היזהרי מאוד, שום רמז לאביך, שמרי הכל בסוד. אני תלוי בך, אפונין. אתה עוד תגלה שהקנקן מלא, על אפונין אפשר